אז היינו שמחים לפתוח את הסמינר של הסמסטר הזה בתקופה קצת יותר רגועה, אבל בכל זאת גם עכשיו אסור לנו להפסיק ללמוד, ואני חושבת שיש לנו פה הרצאה, תהיה לנו פה הרצאה מרתקת. אז אני שמחה להזמין את פרופסור מייקל מימוני. קודם כל תודה רבה שהוא הסכים לבוא להרצות לנו. את ההרצאה הזאת באמת קבענו ממש בתחילת השנה עוד. פרופסור מייקל הוא יושב ראש חוג קרנית מטעם איגוד רופאי העיניים הישראלי, הוא מנהל את יחידת הקרנית ומנהל תוכנית התמחות במחלקת עיניים במרכז הרפואי רמב"ם. בנוסף הוא משמש גם כמנהל הרפואי של רשת מרפאות קר ויז'ן, וכפרופסור חבר בטכניון. הוא סיים את לימודיו הרפואיים בבית הספר לרפואה באוניברסיטת תל אביב ב-2014, אחר כך הוא השלים את ההתמחות ברפואת עיניים במרכז הרפואי רמב"ם, שם הוא זכה בפרס הארצי לרופא המתמחה המצטיין לשנתו. במהלך ההתמחות הוא השתלם במרכזים רפואיים מובילים ברחבי אירופה ואסיה, הוא זכה במלגות ובפרסים פרטיים, ועם סיום ההתמחות הוא השלים פלושיפ כירורגי בין שנתיים באוניברסיטת טורונטו שבקנדה, שם הוא התמחה בהשתלות קרנית, ניתוחי קטרקט, מחלות פני העין וניתוחי לייזר לתיקון ראייה, ובתום הפלושיפ הוא זכה להכרה כעמית מצטיין של המחלקה. במהלך הקריירה המחקרית הענפה שלו פרסם פרופסור מימוני למעלה מ-250 מחקרים מקוריים בכתבי עת מדעיים מובילים, והוא משמש כעורך וכשופט במספר רב של כתבי עת בינלאומיים. הוא פעיל מאוד גם בתחום ההוראה הרפואית ומשמש כמנהל תוכנית הפלושיפ לקרנית ברמב"ם, ואנחנו זכינו שהוא הסכים להעביר לנו גם הרצאה מרתקת. לא אמרנו פה שהוא גם מחלוצי משתילי הקרנית המלאכותית, לא מזמן היה תקשורתי סביב זה, גם אנחנו דיברנו על זה קצת, אז אנחנו נשמח לשמוע כל מה שיש לו להגיד. תודה רבה לפרופסור מימוני, הבמה שלך. טוב, אז קודם כל אני אעשה share screen, ובינתיים אני אגיד המון תודות על האינטרודקשן המאוד נדיב, ובכלל תודה לאוריה על הזמנה לדבר היום. אתם רואים את המסך, נכון? של ה-share screen? כן, כן, מעולה. יופי. אז קודם כל, אין ספק שדואגים לכם מאוד בבית ספר לאופטומטריה ומדעי ראייה בבר אילן, תמיד כיף לשוחח ולהכיר את הדור הבא של אופטומטריסטים בישראל, ואני תמיד רואה את הקשר בין אופטומטריסטים לרופאי עיניים כקשר חשוב ועבודת צוות, ואין לזה תחליף בעצם. גילוי נאות, אני יועץ של החברות הבאות, מה שמוזכר כאן בבולד, מה שמודגש, אלה חברות שאני מייעץ להם, ושמוצרים שלהם מוזכרים במצגת. בנוסף, אני המייסד של המרכז לעין יבשה בהרצליה, שמספקת גם חלק מהטיפולים שמוזכרים כאן. אז אני בכוונה פותח בשקופית הזאת עם דוגמאות להרבה פתולוגיות עיניות נפוצות מאוד ברפואת עיניים, למשל קונג'קטיביטי, שזה דלקת לחמיתית, תסמונת עין יבשה, נושא הרצאה היום, גוף זר בעין, כמו שאתם רואים בצד שמאל למעלה, דלקת או זיהום בקרנית המכונה קרטיטיס ואובייטיס, ודלקת תוך עינית שאיננה על רקע זיהומי. המכנה המשותף בעצם של כל המחלות האלו היא עין אדומה, לכן כשמטופל פונה אלינו עם עין אדומה, רצוי לזכור ולשלול את כל הגורמים האלה. אני אחזור לנושא ההרצאה, עין יבשה. בערך 50% מהאנשים עם עיניים מודלקות או אדומות למעשה סובלים מתסמונת עין יבשה. היערות של העין יבשה נעה בין 5 ל-50% כתלות באוכלוסייה הנבדקת בצעירים, השכיחות היא יותר נמוכה, סביב 3-5%, וזה הולך ועולה ככל שאנחנו מתבגרים. זה נמצא פי 2 בקרב נשים מאשר בקרב גברים, ויש לזה הרבה גורמי סיכון, כפי שמוזכרים כאן. הדגשתי את החשובים, גיל עולה, מין נקבה, שינויים הורמונליים, שימוש בעדשות מגע, הרבה מהמטופלים שאתם תטפלו בהם ותראו, יסבלו מיובש על רקע עדשות מגע. הרבה מהטיפות עיניים שמקבלים, למשל אלה שמכילים חומרים משמרים, מטופלים שעברו ניתוחים בעיניים, כגון הסרת משקפיים בלייזר או ניתוח קטרקט, ועבודה מול מסך. יש לנו הרבה עבודה מול מסכים, במיוחד בתקופה הזאת של המלחמה, אז אנחנו רואים יותר ויותר יובש. יש קשר מובהק וברור בין גיל שהולך ועולה לעין יבשה לבין מין נקבה ועין יבשה. אנחנו, סליחה רגע. תודה. סליחה חברים.
אז אנחנו רואים שבתקופת הקורונה פורסמו גם המון מאמרים על השימוש ההולך ועולה במסכים, ושזה גורם ליובש בעיניים. כמובן שגם בזמן המלחמה, פחות עובדים בעבודה הרגילה שלהם, יותר נמצאים בבית, כל הזמן צמודים לטלוויזיה, למסכים, לפלאפונים, גם זה מחמיר את היובש. שם המשחק ב-90% ממקרי יובש זה האפפיים. לאפפיים שלנו תפקוד קריטי, מעבר להגנה שהם מקנים לעין, תפקודם לפזר את פס הדמעות. שימו לב שהם גם עשירים בבלוטות. הבלוטות האלה נקראות בלוטות מייבומיון, וכפי שתראו בהמשך, לבלוטות הללו תפקיד קריטי בהתפתחות של היובש. בעצם לפס הדמעות שלנו 3 מרכיבים, החלק המימי שמיוצר על ידי בלוטת הדמעות, החלק הליפידי או השומני שמיוצר על ידי בלוטות המייבומיון שדיברנו עליהם מקודם באפפיים, והחלק המוציני שמיוצר על ידי תאי הגובלט שיושבים בלחמית. התפקיד של המרכיב השומני והמוציני זה לשמור את הדמעות כך שלא יתאדו מהר, לאחר שפוזרו על משטח העין החיצוני בכל מצמוץ. וברמת העיקרון יש חלוקה לשתי קבוצות. קבוצה ראשונית נכנסת כל המצבים בהם יש תת ייצור של דמעות, כגון שיוגרן, בין אם זה שיוגרן ראשוני או שיוגרן משני, ובקבוצה השנייה, החבר'ה שיש להם אידוי מוגבר של הדמעות, בעצם מייבומיון גלנד דיספונקשן. בחלק לא מבוטל של המקרים יש שילוב של שני המצבים האלו, כמובן שהסביבה יכולה גם להשפיע, ללא קשר לגורם. לכן חשיפה לרוח, לחות נמוכה, גיל מתקדם ושינויים הורמונליים, כולם גם יכולים להחמיר את היובש. והסימפטומים שלהם יכולים להיות מאוד שונים בין אדם לאדם, הם יכולים להתלונן על תחושת צריבה או שריפה בעיניים, יכולים להתלונן על דמת מרובה, יכולים גם לתאר תחושת חול או גרגור, ויכולים לתאר טשטוש ראייה שבא והולך, ובאופן פרדוקסלי יכולים להתלונן על דמת, לא שיש להם יובש, אלא שהם דומים, ודמת יכולה להיות התסמין הראשוני של יובש ב-30% מהמקרים. בסופו של דבר, כאשר הבלוטות מייבומיון לא מתפקדות כמו שצריך, זה מוביל לירידה ב-tear breakup time, כלומר הדמעות מתאדות מהר מדי. במצב תקין, הדמעות שלנו מתחילות להתאדות לאחר 10 או אפילו 15 שניות, וככל שהבלוטות ניזוקות, הדמעות מתאדות מהר יותר. אפשר לבדוק tear breakup time במנורת צדק, כאשר צובעים עם פלורסין, ומבקשים מהמטופל למצמץ כמה פעמים, ואז להפסיק, ובודקים מתי יש בעצם הפרעה בפס דמעות, כמו שאתם רואים פה. יש גם מכשיר מתקדם היום שמסוגל לעשות זאת בלי פלורסין, וגם סופר וממפה בעצם את האזורים שמתאדים ראשונים. אז איך נטפל בבלוטות פגועות, או בשמם המקצועי מייבומיון גלנד דיספונקשן? אפשר להתחיל עם הטיפולים הבסיסיים שכוללים קומפרסים חמים, שימוש קבוע בתחליפי דמעות ללא חומר משמר, למשל ללא בק, שזה בנזקלוניום קלורייד. הנושא של התוסף של אומגה 3 שנוי במחלוקת, אני אישית הפסקתי להמליץ על זה, והיגיינת האפפיים. לגבי קומפרסים חמים, יש כל מיני שיטות שונות. המלצה שלי היא לקנות מסכת קומפרסים חמים, זה עולה בערך בין 50 ל-150 שקלים, עולה להם גרושים, הם שמים את זה במיקרו או מחברים את זה ל-USB, תלוי בטכנולוגיה, ואנחנו רוצים לשמור על 40 מעלות חום במשך 10 דקות, ולעשות את זה פעמיים ביום. צריך להסביר למטופלים שהם צריכים להתמיד עם זה חודשיים-3, זה לא מיד מתחיל לעזור. בנוסף, יש אפשרות גם של בעצם לנקות או לרחוץ את האפפיים, אפשר לעשות את זה או עם מגבונים, או עם שמפו שמיועד לריסים, יש כל מיני תכשירים שם בחוץ, אני לא ממש מבדיל ביניהם, יש כאלה שיש להם שמן עצתי, אני אישית נגד שמן עצתי, זה מאוד מגרה את העיניים, ויש דרכים יותר טובות לטפל בדמודקס, עליו נדבר בהמשך. לאחרונה גם התחלנו לבצע תרביות לחולים הסובלים מדלקת כרונית במשטח העין, שנכשלו מגוון טיפולים עם בלפריטיס כרוני, וכשאנחנו עושים את זה אנחנו מגלים שיש להם כל מיני חיידקים עמידים. משמאלכם תמונות של לפני ואחרי טיפולים חדשניים בתחום, יש טיפול שנקרא דרופספט, שזה מכיל קלורקסידין 0.02% וויטמין E, מה שהטיפות האלה לא, הם הורגים את כל החיידקים העמידים, וממש יכולים להיות טיפול נפלא לאנשים עם בלפריטיס כרוני. בצד שמאל זה לפני, ובצד ימין אחרי טיפול זה עין ימין ושמאל של אותו המטופל. מטופלת אחרת שסבלה שנים מעיניים אדומות ומציקות, השתמשנו גם שם בקצת דרופספט,
ואפשר לראות את הלפני ואחרי, האודם נעלם, הקרנית, החירות בקרנית נעלמת, ויש נסיגה של כלי הדם. עכשיו אנחנו נעבור בעצם לטכנולוגיה. יש המון טכנולוגיות חדשניות של טיפול בעין יבשה, וצריך לעשות בהם קצת סדר. אפשר לחלק אותם ל-thermal devices, ל-photothermolysis devices, לטיפולים מכניים, ל-barrier devices כמו עדשות סקלרליות, שזה חונה יותר בתחום שלכם, וטיפולים אלקטרומגנטיים. ונתחיל עם ה-in-office thermal devices. המנגנון המשותף לכולם הוא חימום של האפפיים, כאשר לרובם יש מנגנון מובנה של עיסוי אפפיים גם. המוכר מביניהם הוא ה-LipiFlow, שה-FDA אישר מ-2011, מדובר בטיפול של בערך 12 דקות, אני תמיד הייתי צוחק ואומר שבגלל שהטיפול עולה סדר גודל של $1,200, משלמים $100 כל דקה של טיפול. המחקרים הראו שהמייבומינג, שהוא בעצם יעיל בעיקר ל-mild meibomian gland dysfunction, הוא לא ממש זמין בארץ, כי הוא לא ממש עובד. יצא לי לעבוד עם זה במשך שנתיים בפלושיפ שלי בטורונטו, וניתן בעצם להחליף אותו על ידי ביצוע של סחיטת בלוטות ידנים, חימום לפני כן, אז ממש לא צריך מכשיר כזה יקר כדי לעשות את זה. אלטרנטיבות בתחום ל-LipiFlow זה ה-iLux 2, שהוא בעצם דומה ל-LipiFlow, רק שהוא handheld, אז הוא בעצם דורש זמן מפעיל רב יותר, וגם הוא בינתיים לא זמין בארץ, כי לא ממש מצאו שהיה לו יתרון. אופציה נוספת היא ה-Tear Care, היתרון הגדול שלו הוא שהמטופלים יכולים להשאיר את העיניים פתוחות לאורך הטיפול, הוא מבצע רק חימום אפפיים, ויש צורך אחר כך בסחיטת בלוטות ידנית. עד היום פורסם עליו מחקר אחד על 12 מטופלים, ומדובר בפרוטוקול אינטנסיבי של טיפול פעם ביום במשך שבוע. הטיפול ב-IPL בעצם הפך להיות פופולרי מאוד בישראל, אפשר לראות כיצד זה עובד, הטיפול משתמש באור באורכי גל שונים בין 500 ל-1200 ננומטר, האור נספג על ידי כרומופורים באור כמו מלנין והמוגלובין, המלנין סופג אור בטווח של 400 עד 750 ננומטר, המוגלובין סופג אור באור גל של בערך 570 ננומטר, והספיגה הזו מפעילה תהליכים ביולוגיים באור, היא מפחיתה דלקת ומשפרת את תפקוד הבלוטות מייבומיון באפפיים, ומה שמקל בסוף על הסימפטומים של העין יבשה. הטיפול של דבר מעלה את אותו tear breakup time שאמרנו שתורם ליובש. אבל האם זה באמת עובד? לאחרונה יצאה סקירה מעמיקה בעיתון המוביל בתחום של משטח העין, והסיק שה-IPL הוא טיפול אפקטיבי ובטיחותי. איך זה מתבצע? מדובר בטיפול שאורך כ-15 דקות, מבצעים סדרה של 4 טיפולים, עם הפרש של שבועיים בין טיפול לטיפול. סליחה, לא שומעים לפעמים, זה נתקע. אבל איזה 3 פעמים. אחוז מהמטופלים. קבוצתנו עברה... פרופסור מימוני, נראה לי שהאינטרנט שלך לא לחלוטין יציב, ואז אנחנו שומעים התקעויות כאלה. יש זה היה מצב? כל ההרצאה ככה או רק עכשיו? עכשיו בשתי דקות האחרונות היה כמה פעמים שנתקעת. אין לי כל כך מה לעשות, אני על הרשת של רמב"ם. אוקיי, מתנצל. אנחנו נתפלל שזה ימשיך טוב. זה עכשיו בסדר? עכשיו זה בסדר? אני פשוט לא שומע אותך. כן, כן, עכשיו בסדר. אוקיי. קבוצתנו עברה על כל הספרות של כל הטיפולים המתקדמים לעין יבשה, ומצא שהטיפולים מבוססים IPL היו יעילים ביותר, ושיפרו לא רק סימנים, אלא גם את הסימפטומים.
נעשית בסדרה של מיני קביעות תת-קליניות שאמורות לעודד rejuvenation. מדובר גם כאן בסדרה של מספר טיפולים בהפרש של שבועיים בין טיפול לטיפול. מדובר בטיפול קצר של 2 דקות ללא צורך בהרדמה. גם טכנולוגיה הזאת הראתה אפקט נגד דמודקס. יש היום מחקר רב מרכזי שמשווה בינו לבין הליפיפלו. מחקר ראשוני שלו הדגים שיפור בקרב 40 מטופלים, גם בסימפטומים וגם ב-tear breakup time. המחברת הראשונה למאמר הזאת זאת מרגריטה ספיר, רופאה במרכז לעין יבשה. קצת לגבי הטיפולים המכניים. המוכר שבהם הוא מכשיר הבלפקס. בעזרת ראש מסתובב הספוג בפורם לניקוי האפפיים, מסירים את שכבת הקרטין שסותמת את הבלוטות. מסירים את הביופילם וגם מורידים את הלוד של הדמודקס באפפיים. מדובר בטיפול שאורך כ10 דקות, והודגם יתרון בטיפול זה לעומת מגבונים לניקוי האפפיים. מהניסיון שלנו יש צורך בטיפול חוזר אחד לכמה חודשים. פה אתם יכולים לראות בצד שמאל את השרבול האופייני בשורש הריסים של הדמודקס, והנה דוגמה של ריסים לפני ואחרי טיפול, בקרב הדוגמן השוודי שלנו פה בצד ימין. טיפול נוסף מאוד יעיל שאני מאוד אוהב זה סחיטת בלוטות. בעצם הוא למעשה מהווה לרוב את זרוע הקונטרול בהרבה מאוד מחקרים בגלל שהוא טיפול מבוסס. יש כאן למעשה פתיחה מכנית של הבלוטות, וקבוצתנו הראתה שיפור בתסמינים וסימנים של יובש לאחר טיפול בודד עד חודשיים לאחר הטיפול. מהניסיון שלנו יש יתרון רב לשלב את הטיפול הזה יחד עם ה-IPL. אתם יכולים לראות ממש שזה יוצא כמו משחה מהבלוטות, ברור לכם שהבלוטות הסתומות האלה לא עושות את העבודה שלהם. טיפול אחר לא נעים וכנראה גם לא יעיל הוא המייבומן גלנד פרובינג, ממש מנסים לחורר מחדש את הבלוטות. בעצם הקבוצה של מסקין, שהוא מי שהמציא את הפרוב, היא היחידה שהצליחה להוכיח את היעילות. הרעיון הוא ממש לפתוח מחדש על ידי פתיחה מחדש של הקרום שסותם את הבלוטות, ככל הנראה שהפעולה עצמה מעודדת היווצרות של דלקת והצטלקות לאורך זמן, ולכן לא ממש הוכיח את עצמו. קצת לגבי barrier devices, אנחנו בעיקר מדברים על עדשות מגע סקלרליות בעצם. הרעיון הוא ליצור barrier בין הקרנית לבין שפת האפפיים. מדובר בטיפול מאוד יעיל לעין יבשה end stage, או למטופלים שסובלים מקורניה נורלגיה. מדובר בטיפול לא זול, דורש ידיים מיומנות עם אופטומטריסט מנוסה, וזה לא רק משפר את התחושה, אלא גם את הראייה. בן אדם שיצליח להרכיב עדשות מגע סקלרליות, יגיד, כמו שאתם חלקכם בוודאי ראיתם, שמעולם לא הייתה להם ראייה טובה כמו שהיה להם עם העדשה הזאת. אז מטופלים שסובלים מיובש קשה על רקע שימוש כרוני בעדשות מגע יומיות או חודשיות, אני הרבה פעמים מפנה אותם לנסות עדשות מגע סקלרליות, זה גם פותר להם את הבעיה של היובש, גם מונע את ההידרדרות במצב של ה-limbus stem cell deficiency שלהם, וגם נותן להם את חדות הראייה הטובה ביותר שהייתה להם אי פעם. אני אסיים עם הגאדג'טים, עם הקטגוריה החדשה של מכשירים אלקטרומגנטיים. יש מכשיר שנקרא רקסון איי, שהוא בעצם באיטליה, מדובר בטיפולים במסכה ללא צורך בטכנאי, כל טיפול הוא בערך 20 דקות, הפרוטוקול כולל סדרה של 4 טיפולים בהפרש של שבועיים, ולאחר מכן תחזוקה פעם בחודש, הוא מבוסס על low power high frequency electric fields, המטופל מרגיש סוג של חום או דגדוג עם בעצם זרם חשמלי מאוד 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 עדין, שהולך ועולה לאורך הטיפול. מטופלים כן מדווחים על, שאני טיפלתי בהם זה, דיווחו על שיפור ניכר בעין יבשה עם הטיפולים הללו. אין כמעט מטופל עם יובש בעיניים שאין לו מרכיב של דלקת כרונית. מה שאני בדרך כלל עושה עם המטופלים האלה, במיוחד אם העיניים הן חמות, אז אני נותן להם בהתחלה מכה של סטרואידים כדי מיד להרגיע את העין ומוריד את זה בהדרגה, תוך כדי שאני נותן להם תחליף לסטרואידים כמו ציקלוספורין או טקולימוס. בעיניים החמות האלה מאוד מאוד חשוב להימנע מלשים פלאגים פונקטליים,
שכן כל מה שזה יעשה זה להשאיר מרק של דלקת על פני השטח החיצוני של העין ומאוד יסבלו. אחד הטיפולים שגם תופסים תאוצה בישראל, ושאנחנו מובילים את הדרך ברמב"ם, זה הטיפול בטיפות המופקות מהדם של המטופלים, מוצרי דם. בשקופית אנחנו רואים מספר פרוטוקולים של מוצרים הנגזרים מהדם שנמצאו בטוחים ויעילים לבני אדם. הפרוטוקול הנפוץ בעולם ובישראל הוא סרום אוטולוגי הראשון שאתם רואים, אוטולוגוס סרום. בו נותנים לדם לקרוש, ולאחר מכן מוצאים את הסרום. לאחרונה הוכח שגם פלזמה עשירה בתעשיות היא טיפול יעיל, ואנו מתחילים עם סרום אוטולוגי, ואם אין תגובה מספקת, מציעים פלזמה עשירה בתעשיות. אופציה חדשה נוספת שהיא לא זמינה בארץ, היא פלזמה עשירה בגורמי גדילה, עם תוצאות קליניות ראשוניות מעודדות. לאחרונה ברמב"ם חצינו את רף 1,000 מטופלים שכבר טופלו באופן מוצלח עם הטיפולים האלה. איך זה נראה? אנחנו אוספים כ-18 מבחנות של דם במבחנות יהודיות, ואז אנחנו מריצים את זה בצנטריפוגה, מפרידים את הסרום, ההכנה עצמה מתבצעת בתנאים סטריליים וכולל ניהול, סינון בפילטר, חלוקה לבקבוקים, סימון ותיעוד, שכן מדובר במוצר דם לכל דבר, ולכן זה מתבצע על ידי ובהשגחה בנק הדם. בסוף המטופל מקבל בקבוקים שנראים ככה, זה הצבע של הסרום, ומסומנים עם השם שלו, שלא יהיו בלבולים. כמו שאמרתי, צנטריפוגה, פילטר וחלוקה לבקבוקים. אפשר למהול את זה אחר כך ל-20-50% עם סיילין פשוט. אנחנו בדקנו את המטופלים שלנו בעזרת שאלון שנקרא OSDI, Ocular Surface Disease Index. השאלון הזה בעצם בודק עד כמה היובש מפריע לתפקוד היומיומי של המטופל. ככל שהציון גבוה יותר, ככה הם סובלים מדרגת עין יבשה גבוהה יותר. ניתן לראות שלפני הטיפול בסרום אוטולוגי, הציון היה סביב 60, ולאחר הטיפול ירד לסביב 30, כלומר ירד בחצי. אנחנו גם רואים את ההתפלגות של דרגת היובש באדום לפני הסרום ובכחול אחרי. לפני הטיפול 88% המטופלים סברו מתסמונת עין יבשה דרגה חמורה, הדרגה הגבוהה ביותר. לאחר הטיפול זה ירד ל-40%. וניתן לראות שה-48% האלה התחלקו באופן די שווה בין moderate, mild ו-normal. בממוצע אנחנו רואים שבן אדם שהתחיל עם severe הופך להיות moderate, בן אדם שהופך להיות moderate הופך להיות mild, ובן אדם שהיה mild יכול להיות ממש ריפוי, הופך להיות normal. אז הם יורדים דרגה אחת שלמה לאחר טיפול בסרום אוטולוגי. הנה דוגמה של מטופל עם יובש קיצוני מקצה לקצה על רקע graft versus host disease, מושתל מח עצם. לפני, מצד שמאל, אתם רואים את כל הנקודות הירוקות, זה הסטיינינג של הקרנית עם הפלורסין, ואחרי כמעט אין סטיינינג, ברור לכם שהמטופל הזה גם סבל מכאבים וגם לא ראה טוב, יש כמעט ריפוי מוחלט לאחר הטיפול בסרום. שוב, עוד מטופל עם graft versus host disease, יש צביעה כל כך צפופה במרכז הקרנית כאן שקשה למצוא איפה התקין, ואחרי אין צביעה בכלל, ברור לכם שיש פה גם שיפור בראייה וגם שיפור באיכות חיים, כל זה לאחר קורס אחד של סרום אוטולוגי. לאחרונה אנחנו פרסמנו נייר עמדה על ידי החוג והאיגוד, שגיבשנו בנושא של טיפות עיניים מתוצרי דם. המסקנה המרכזית הברורה היא שמדובר בטיפול יעיל ובטוח. קיימים כמה סוגים של תכשירים בהתאם לצורך הקליני, זה מתאים במיוחד כשאין טיפול לטיפול רגיל, וכיום רק הסרום אוטולוגי מוסדר בישראל. אנחנו עובדים על להסדיר את שאר המוצרי דם, גם בבנקי דם ומול משרד הבריאות. אז אלו אנשים שאתם תפגשו במרפאות שלכם, בחנויות שלכם, לאורך הקריירה שלכם. תזכרו, מטופלים שסובלים מעין יבשה, רב הנסתר מן הגלוי בכל הנוגע לעין יבשה, מה שנראה כמו מחלה מאוד פשוטה, יכולה להיות מאוד מורכבת. אם יש לכם מטופל שמלין על עיניים לא נוחות, על יובש, על כל התסמינים השונים שדיברנו עליהם, קודם כל תפנו למומחה שיודע לטפל בזה. היום יש טיפולים מעבר לטיפות עיניים,
ראיתם את כל הצעצועים החדשים שיש בתחום, ראיתם את הסרומטולוגי שעובד מדהים, ה-IPL עובד מדהים, ואין סיבה בעצם שהאנשים האלה יסבלו. אם אתם מזהים את זה, תפנו למישהו שיוכל לטפל בזה, זאת ההמלצה שלי. מקווה שנהניתם מההרצאה, אני מתנצל על החלקים שהיו קצת, לא היה לי כל כך אפשרות לשלוט באינטרנט, ותודה רבה לאוריה ולכל הפקולטה בבר אילן על ההזמנה. אתם מוזמנים לבקר אותנו במרפאת ההנגשה שלנו בהרצליה פיתוח ולראות אותה במו עיניכם, ואני לחלוטין אשמח לקבל קצת שאלות. קודם כל, תודה רבה, פרופסור מימוני. יש שאלות? לי יש כמה שאלות. בטח, בכיף. דיברנו הרבה על מטופלים שמתלוננים. זאת אומרת, שגם הם מתלוננים שיש להם בעיה, וגם אנחנו רואים בחדות ראייה שבמצמוצים יש שינוי וכו'. יש מטופלים שלפעמים לא מתלוננים. הייתה מטופלת בת 72, שום תלונה, לא מפריע לה כלום, אמרה שפעם איזה רופא אמר לה, אבל הקרנית שלה כולה סטיינינג. אז אמרתי לה, תקשיבי, זה כבר לא עניין של אם מפריע לך או לא, את צריכה לטפל בזה. השאלה כמה כאלה יש באמת, וכמה דחוף דווקא את אלה יותר לשלוח אליכם. זאת שאלה מעולה, ואני אתן לך הקבלה מעולם הסכרת, ואנחנו יודעים שמטופלים נגיד שסובלים מסכרת לא מאוזנת, שמטופלים באינסולין, אנחנו אומרים להם לבדוק לעצמם כל הזמן את הרגליים, נכון? כי הם יכולים לפתח פצעים סכרתיים נוראים ברגל בלי לשים לב, כי זה לא כואב להם, יש להם חסר תחושה, ואז הפצע הזה יכול להחמיר ובסוף להזדהם. אז זאת בעצם המקבילה של זה בתחום של עיניים. מה שאת עושה היום הוא נכון ביותר. כשבן אדם יש לו סימנים ברורים, אובייקטיביים של פלורסין בקרנית, אלו בעצם הרבה אירוזיות קטנות בקרנית, וזה שהם לא מרגישים את זה, זה עוד יותר גרוע. כי כשהם לא מרגישים את זה, זה אומר שהם לא ממצמצים מספיק, לא מפזרים את הדמעות מספיק, וזה ילך ויחמיר. אלה האנשים שבסוף יכולים להגיע בסוף עם אירוזיה של ממש בקרנית וזיהום, והכי קשה לטפל בהם. אנחנו קוראים לזה neurotrophic cornea, או קרנית בלי עצבוב, עם חסר תחושה. ואלה מצבים שמאוד מאוד קשה לטפל בהם. זה נכון מאוד, אם מזהים את זה, להפנות אותם לטיפול, ודווקא עליהם להתנפל. מתי בעצם הם יגיעו לאופטומטריסט? כשזה יהיה מצב מאוד מאוד גרוע כבר, וכבר פוגע להם בראייה. כי אם כל הנקודות האלה, במיוחד אם הן צפופות, יופיעו במרכז, יגיעו למצב שלא ניתן ברפרקציה סובייקטיבית לשפר להם את הראייה, והדבר היחידי שבעצם ישפר להם את הראייה זאת עדשת מגע קשה או סקלרלית, משהו שממש נותן איזשהו טיר פילם בין הקרנית לבין העדשה, כי כל הנקודות הקטנות האלה מייצרות אברציות מסדר גבוה על הקרנית שלא ניתן לתקן אחר כך במשקפיים. אז עליהם צריך הכי הרבה להתנפל, וגם מאוד קשה גם לעקוב אחריהם, כי אם נגיד למישהו עם יובש שסובל מכאבים, אתה אומר, טוב, אם אתם סובלים, תחזרו, נטפל, אבל אלה לא יודעים. אז לפעמים דווקא אני פשוט אוטומטית מזמין אותם כל חודשיים-שלושה למעקב, לראות שזה לא מדרדר, ולטפל. אז זה בעצם neurotrophic cornea, מה שאת מתארת. רואים את זה במיוחד בקרב, עם הגיל המבוגר, זה הולך ועולה, בקרב אנשים עם סכרת, בעיקר סכרת לא מאוזנת, אנשים שעשו ניתוחים מרובים בעיניים, ואנשים עם שנים של עדשות מגע, רגילות, יומיות או חודשיות, אז מה שקורה גם בסוף של דבר, יש מנגנון בגוף שכאילו מאפשר להם בעצם לשים את העדשה, אז הוא מדכא את התחושה. אז גם אצלם. אז מאוד חשוב לשים לב לזה, כן, בטח. תודה רבה. עוד שאלות מהקהל? אז קודם כל גם קיבלנו הרבה ידע וגם קיבלנו מקום להפנות מטופלים, כי הרבה פעמים שואלים אותנו, אוקיי, בסדר, את מפנה אותי לרופא, אבל לאן ללכת? אז זה אופציה אחת. אז תודה לפרופסור מימוני. שמחנו גם בתקופות מאתגרות יותר לשמוע דברים מעניינים, ולכל הסטודנטים שלנו שיהיה סמסטר כמה שיותר מוצלח, כמה שאפשר.
להסתמס חג למוצר, שמח כבר אפשר לאחל. תשמרו על עצמכם. להתראות, תודה רבה. תודה רבה, תודה. תודה תודה רבה לך. רבה.